מסביבנו, בשנים האחרונות במיוחד, רועש, גועש, מבעבע. דעות שונות של אנשים מוצפות, מציפות את התודעה שלנו. דרך המדיה אנחנו נחשפים להתרחשויות במדינות שונות שמסביבנו, בעולם כולו. אידאות, קונפליקטים, מלחמות, מאבקים, עד כדי שפיכות דמים, מצערת מאוד. שוב, בארץ שלנו, במזרח התיכון, דומה שבכל קצווי תבל סובלים מאותה בעיה. יותר מדי אלימות, יותר מדי קונפליקטים ושפיכות דמים. יש אג'נדה מאוד ברורה לשנות את המצב הזה, מן הקצה לקצה, להוסיף בטוב, לגלות את הטוב שנמצא כאן בעולם שלנו. הטוב שנמצא בבריאה כבר מעצם ראשית הבריאה. הקדוש ברוך הוא שהוא עצם הטוב, ברא עולם של טוב. נכון, המילה עולם, המילה העלם, הטוב לפעמים נעלם ונסתר, אבל יש כאן טוב, ותפקידנו לגלות אותו, להוסיף בטוב, עד כדי שהטוב לא רק יגבור על הרע, אלא יגרש אותו לגמרי לעד ולעולמי עולמים. טוב, בלעדי ונצחי ישרור כאן מסביבנו, והכל תלוי בנו. עלינו לפיכך להוסיף במעשים טובים, לשנות את המסה הקריטית באופן טוטלי ומוחלט לטוב ועוד טוב ועוד טוב עד הכי טוב. ויש לנו מסר מאוד ברור מתורתנו הקדושה לכל אומות העולם שמסביבנו ובעולם כולו. מסר אלוקי, נצחי, שתמיד תקף ותמיד נכון בכל הזמנים ובכל המקומות. והוא הקריאה לאומות העולם, לפרט, לכלל, למשפחה, לציביליזציה, לעיר, לכפר ולכל מקום שנמצאים בו בני אדם, שהרי כולנו בני אדם. עלינו לשמור את 7 המצוות שציווה האל בתורה. 7 המצוות כבר ניתנו 6 מהן לאדם הראשון, ולאחר 10 דורות של אנושות לנוח ניתנה המצווה השביעית, וכל 7 המצוות שוב, 7 מצוות בני נוח. וכעבור 17 דורות נוספים אחרי נוח ניתנו שוב בהר סיני לכל האנושות על ידי משה רבינו, בתורתו של הקדוש ברוך הוא. ואלו הם 7 המצוות שכל בן אדם צריך לקיים ולשמור. המצווה הראשונה, איסור עבודה זרה, ובאופן החיובי והפרקטי האמונה והידיעה וההכרה באחדותו של האל. יש בורא אחד לעולם ומנהיג אחד לעולם, אחד יחיד ומיוחד ואין בלתו ואין זולתו. ואותו ראוי לעבוד, ובו ראוי להכיר. המצווה השנייה, איסור ברכת השם, האיסור לקלל את הבורא חס ושלום. והחיוב להתייחס אליו תמיד באופן חיובי, בכלל להקפיד על דיבור טוב גם בינינו, עם סביבתנו ועם עצמנו, מחשבות חיוביות. המצווה השלישית, איסור רצח, איסור הרג. אל לנו חס ושלום, לכל אדם בעולם באשר יהיה, להפריד נשמה מגוף של אדם אחר. אל לנו להרוג אף בן אדם אחר. אסור לנו להרוג את עצמנו חס ושלום, להתאבד. וחס ושלום אסור בוודאי גם להרוג עוברים בבטן אימם. המצווה הרביעית, לכבד את רכושו של הזולת. אסור לגזול, אסור לקחת בלי רשות, אסור לגנוב מרכושו של הזולת. המצווה החמישית, איסור גילוי עריות. איסור קיום יחסים אסורים, אינטימיים, מיניים, בתוך המשפחה, או מחוץ למשפחה חס ושלום. שלא באופן של איש ואשתו. מותר בהחלט, נכון, איש ואשתו, כך רוצה הבורא, איש ואישה שיחיו ביחד, לחזק את התא המשפחתי, את קדושת התא המשפחתי, כבוד הדדי. המצווה השישית, איסור אכילת איבר מן החי. מותר לאכול בעלי חיים, מותר לאכול בהמות, חיות. לנו היהודים חיות כשרות, בהמות כשרות בוודאי, באופן הכשר. אבל מותר לכל בן אדם באשר הוא בעולם, לכל אומות העולם, לכל המיליארדים שהם חיים כאן בכדור הארץ, מותר לאכול בשר. אבל צריך להקפיד ולוודא שהחיה, הבהמה, מתה קודם
לכם, הומתה באופן ההומני ביותר, הבלתי אכזרי, ואז מותר לאכול מבשרו. עלינו לגלות רחמים כלפי כל יצוריו של הקדוש ברוך הוא. המצווה השביעית, החיוב על כולנו, בכל מקום שהוא, בכל כפר, עיר, עיירה, ארץ, למנות בתי דין, שישפטו בצדק וביושר, על פי 7 המצוות וההסתעפויות שלהם. ידריכו באופן רוחני את הדרך הנכונה, לחיות חיים רוחניים משמעותיים, על פי רצונו של הקדוש ברוך הוא. זו דרך להביא שלום. שלום עולמי, שלום נצחי, בין כל אומות העולם באשר הם. ולהביא לימות המשיח לגאולה האמיתית והשלמה של כל העולם כולו. ימים שלא ישרור בהם לא מלחמה, ולא קנאה ולא תחרות. הטובה תהיה מצויה, שפע רב בגשמיות וברוחניות. ואך טוב נצחי. הגיע הזמן. וכל אחד מאיתנו יכול להוסיף במעשים טובים ולהרבות טוב בעולם. מספר לנו המורה הגדול הרמב"ם שכל אדם מאומות העולם ששומר את 7 המצוות מתוך ידיעה והכרה שהם ניתנו על ידי בורא העולם ומנהיגו בתורתנו הקדושה, הרי הוא חסיד אומות עולם ובן העולם הבא. יהי רצון שנזכה כבר לימים הטובים, הכי טובים, תכף ומיד ממש. תודה רבה.